ערב טוב לכולם. אני מבקש שתתפסו את מקומותיכם כך שנוכל להתחיל את הערב העמוס וגם הערב הטעון הזה. אנא תתפסו את מקומותיכם כך שנוכל להתחיל. הבקשה הראשונה שלי שאני רוצה להזכיר לכם זה שלרובנו יש מכשירים כאלה, תעשו לי טובה אישית, תחבו אותם. כן, זה יקל על כולנו. קוראים לי גבי מוצקין, אני ראש מכון ון ליר, ואני יושב ראש הערב, ואני רוצה לומר כמה מילים, להתחיל. קודם כל, ואתם ודאי קראתם שזה עשה, קיבל הד תקשורתי, ואתם יודעים שיש הפגנה בחוץ, בכלל שמח. אני רוצה לומר את הדבר הראשון, יש לי ארבע נקודות שאני רוצה להתרכז עליהן לפני שאני ניגש לדוברים. והראשון הוא שאין שום השוואה בין האירועים עצמם ואף אחד לא מעלה בדעתו. אני מבקש לא להפסיק מהקהל. אין שום השוואה בין האירועים ואף אחד לא התכנן ולא רצה לעשות השוואה כזאת. וזה דבר שאני חושב שהוא חשוב מאוד לזכור. מה שאנחנו משווים פה זה את הזיכרון של האירועים, ובמיוחד את האירועים כאירועים טראומטיים שמגדירים קהילייה או עם. וזה דבר חשוב מאוד להבין. לא החוויה עצמה, אבל הזיכרון זה מה שמכונן את התחושה שאני שייך לעם הזה או לעם הזה. אני לא יודע. אני יודע כמה אנשים פה, אני כמעט בן 70, אני אהיה 70 בסוף השנה הזאת, ואני נולדתי אחרי השואה, כן? כך שאני לא מתאר לי שיש הרבה מאיתנו שיודעים את זה, אלא לא כמשהו חוו, אבל כמשהו סיפרו לנו. והשאלה של סיפור זה לא השאלה של חוויה, זה השאלה איך הסיפור המכונן הזה מגדיר אותנו וחודר לתוך התודעה שלנו ומה זה עושה. דבר שני שאני רוצה להגיד, זה הדבר הבא, וזה שיש לנו חובה ללא תמורה, חובה מוסרית, להכיר בכאב של האחר. ולדעתי זה דבר חשוב מאוד, וזה ללא תמורה, זה אפילו אם האחר לא מכיר בכאבי, אפילו לא מכיר בסבלי, אני חייב כבן אדם להכיר בסבלו, ולעולם לא להצטדק, ולעולם לשמוע ולהקשיב לו, וזה לא אומר להסכים לו, וזה לא אומר לוותר לו, אבל זה כן אומר לכבד אותו. אני חושב שכל לחיות ביחד, כל חברה בנויה על כבוד הדדי, ולפי דעתי זה הגורם המגדיר אותנו כבני אדם, זה הכבוד ההדדי. דבר שלישי שאני רוצה להגיד, וזה מתוך ניסיון שלי, מאז שאני בתפקיד הזה, יוצא לי לדבר לא מעט עם פלסטינים, פלסטינים ישראלים, פלסטינים פלסטינים, פלסטינים מזרח ירושלמים. ומה שאני באתי להכרה, זה בשבילהם, ואני מדבר דווקא בשפה כיהודי, ישראלי, ציוני, שבשבילהם הנכבה, מה שקרה ב-48 זה חוויה מכוננת. חוויה מכוננת בתפיסה הזאת, ויש פלסטינים שלא יסכימו איתי, אבל הייתי אומר שהתחושה היום שלהם כעם נובעת בהרבה מהחוויה הזאת, ועלינו באיזשהו מקום להכיר בזה. לי כיהודי יותר קל. אני שאלתי את אשתי, מה היא חושבת החוויה המכוננת שלנו כעם? ואני אמרתי מתן תורה, והיא אמרה יציאת מצרים. כלומר, החוויה המכוננת אותנו, בלי לחשוב על זה, זאת החוויה המכוננת את הזהות היהודית. וזה הרבה יותר חשוב מכל מה שקרה אחר כך. כי זאת החוויה שנותנת לנו את ההגדרה כעם היהודי, זה החוויה הזאת. וכמה שהיא מוקדמת בזמן, והיא לא כל כך מוקדמת, רק 3,000 שנה עברו, וזה לא הרבה. תאמינו לי, אני אומר את זה כמישהו שכבר חי 2% מהזמן הזה. כן? זה 2% זה הרבה, כן? אז אני רוצה לומר לכם שהחוויה שמכוננת אותי, ובשבילי השואה מכוננת,
אבל אני לא חושב שהיא מכוננת באותה מידה שהנקבה מכוננת בשביל הפלסטינים. אנחנו חווינו מעשה הרבה יותר נורא. הייתי שמח מאוד שהיו מגלים את היהודים 50 קילומטר ונותנים להם לגור באוהלים, ושהם כולם היו חיים. הייתי שמח מאוד לראות את זה שזה יקרה, אבל לא זה קרה. אבל החוויה של הנקבה, וזה צריכים להבין, היא חוויה מתמשכת. ומפני שהיא חוויה מתמשכת עלינו וחובתנו, כעם שיושב שזור בעם אחר, להבין את ההגדרה שלהם. לדעתי זה חשוב מאוד. אני לא רואה שהם יגרשו אותנו, ואני לא רואה שאנחנו נגרש אותם. ומה לעשות? אנחנו חיים ביחד. ולחיות ביחד זה לא אומר שאני מוותר על שלי, כלל וכלל לא. אבל זה אומר שאני מוציא את היד ואני מנסה להבין מאיפה האחר בא. וכמו שזה חשוב לי להבין את הפלסטיני, מטרה אחת שלי זה שהפלסטינים יבינו את השואה. מה שאולי ברור לנו, אבל לא ברור להם מכל השיחות שהיו לי. וזה בדיוק כל כך חשוב בשבילי שהם יבינו את מה שבעצם קרה לנו, ולמה אנחנו במודעות שאנחנו נמצאים בו. ולהסביר את זה זה קשה, אבל אתם יודעים, אנשים לא רוצים לדבר על טראומות, הם אומרים בנושא הזה אי אפשר לנגוע. ואני אומר להפך, טראומה זה דבר שחייבים לדבר עליו. וחייבים לדבר עליו בכל עת ובכל שעה, כי רק ככה מצליחים להתחיל לרפא את הטראומה. לא רוצים לחיות לנצח במחלה. לדעתי זה דבר חשוב מאוד, ואני כן מאמין בזה, ולכן אני גאה לקיים את הדיון הערב. גאה, אני רוצה לומר. עכשיו, אני רוצה לבקש מהדוברים, ועכשיו אני עובר לחלק שאני סדרן, ואני רוצה לבקש קודם כל, ואני רוצה להסביר מה הקשר פה. היה פרויקט שיהודים ופלסטינים לודים יחד את השואה, שואה בלבד, והפרויקט הזה התפתח מהפרויקט ההוא. הפרויקט ההוא היה ממומן על ידי קרן היינריך בל, ולכן אני אבקש לשעבר מנהל קרן היינריך בל בישראל, ממר יורן ברמה, לומר את דברו. בבקשה. פליז, פיטר. ערב טוב לכולם. סליחה, אבל אני אדבר אנגלית. זה יותר טוב בשבילי, אבל גם בשבילכם. First of all, let me thank you very much for the opportunity to speak at this event. I was director of the Heinrich Böll Foundation in Israel when the foundation from 2007 till 2010 supported the project of the Van Leer Institute called Jewish Arab Study Group on the Holocaust. I can only speak for this time. I am coming from a country that today some see as exemplary in the examination of the crimes against humanity in its own history. However, this has by no means always been the case. This is demonstrated in a very impressive movie that came last year into the German movie theaters, Labyrinth of Lies. It shows to what a degree the 1950s and the 1960s in Germany were determined by denial, repression, and belittlement of the crimes against humanity which had been committed by Germans. Still in 1969, Franz Josef Strauß, the powerful politician from the Bavarian Conservative Party, expressed the feeling of so many when he said, quote, "A people that has accomplished these kinds of economic achievements has a right to not want to hear anything anymore about Auschwitz," end of quote. In the 1980s, I worked for Action Reconciliation Service for Peace, Ot Kapara V'Shalom, an organization founded by members of the Protestant Church with the aim to practically do something against this attitude expressed by Strauss. From the end of the 1950s until today, volunteers were sent from Germany to the countries that had been occupied by Germany and to the people that had suffered under the Nazis. Today, also volunteers from those countries work in Germany. During this work, I had the privilege to get to know many Holocaust survivors.
In one of my many visits to Israel, I met a survivor from the concentration camp of Stutthof. She told me that she had recently met a group of young Germans on the beach who were out of money and wanted to spend the last night before their return to Germany there. She invited them to her house. After the dinner, a young woman of the group who hadn't said anything before joined the conversation. It turned out that she spoke the same dialect as one of the SS guards in the camp. From that moment on, it was impossible for her to continue to speak in German, the woman told me, and she had to ask the young people to continue the conversation in English. She felt bad about that, she said, knowing that there was no question of personal guilt concerning the young Germans. This experience taught me a lot. When I encounter a person who knows German but refuses to speak German, then that is my problem, and I have to deal with it, without the option of handing it back to my interlocutor. As the director of the office of the Heinrich Böll Foundation in Israel, it was important for me to look for projects that would deal with the Shoah and its repercussions. We supported a meeting of survivors of the women's concentration camp in Ravensbrück. We also organized, together with the Israel office of Otkar Barav Shalom, an event on the occasion of the 60th anniversary of the founding of the State of Israel, called Living After Surviving Holocaust Survivors in Israel. When I was approached with the idea to support a Jewish-Arab study group on the Holocaust, I found this a unique idea, unique in the Israeli context, but also in the German context. When Jews and Palestinians in Israel study the Holocaust together, as was the working title of the project, next to the issue of the Holocaust, also the issue of the Nakba will come up. The Nakba, the flight and expulsion of over 700,000 Palestinians in the wake of the Israeli War of Independence, is the traumatic experience in the history of the Palestinian citizens of the State of Israel. The question arises how this should be dealt with. There are the dangers of tabuization, instrumentalization, and equalization. I speak of dangers because all these approaches are totally inappropriate. The aim of the project was to deal with it in a different, empathetic, and transparent way. It was not, and that is not, equating the Holocaust and the Nakba. If this kind of discourse is tabuized or delegitimized, I cannot see anything but a deepening of the divisions between Jews and Palestinians. That does not mean that the issue should not be discussed in a controversial way. The Heinrich Böll Foundation would have raised doubts about the title of the book, would it have participated in the discussion among the editors. But that is a whole different thing than to demand not to debate the issue. In the project, 16 Jews and Palestinians from Israel, mostly working in the field of education, had the courage to take it upon themselves to establish and form this group to learn together about the history and the repercussions of the Holocaust, and to go on a study tour to Berlin together, which included a visit of the former concentration camp of Sachsenhausen. One of the aims of forming this group was the attempt to overcome the dangers mentioned above together. But it is one thing to know these issues, these problems, and it is another thing to deal with all of them in an encounter group that takes place in a conflict-ridden context. Please do remember that between the group sessions and the study trip to Berlin, there was Operation Cast Lead in December of 2008 and January of 2009. It is one thing to know these issues, and it is another thing to deal with them in a process of learning about a crime against humanity that, because of its character and dimensions, is so difficult to understand that for this reason alone, this chapter can never be closed. There can never be a final stroke, as so many people in Germany wanted or even demanded. On this background, I would like to express my deep appreciation and thanks to everyone who was and is involved in this project, and for all the thoughts, the debates, the energy, and the nerves all the participants invested. Specifically, I would like to thank Dr. Amos Goldberg, Haifa Sabach, and Monique Eckmann, who are the ones with whom I have been in most frequent contact concerning this project. Monique Eckmann from Switzerland, one of the scientific advisors of the project,
wrote an essay about it called History and Memory of the Other, an experimental encounter program with Israeli Jews and Palestinians from Israel. She ends it with the following thought, which reflects on an occurrence during the study trip in Berlin. Quote, recognition creates recognition. The paradoxical situation occurred that whilst no commemoration was planned in that program, a Jewish participant initiated a small ceremony which produced a spontaneous recognition by both Jews and Palestinians. Learning together about the history of the Holocaust in a context of divided memory creates an opportunity to think the history in common, as used to say Edward Said. It means both, thinking jointly as well as thinking both histories without any attempt to equate them. Thinking, quote, end of quote, thinking jointly as well as thinking different histories without any attempt to equate them. This is also a challenge that is relevant for today's German society. And this is why I thought this project could also have results that are important for dealing with the Holocaust in the German context. Germany is an immigration society, and in Germany lives a growing percentage of people with a migration background. What relevance does the Holocaust have for them? What relevance should it have? How does knowledge about and remembering the Holocaust relate to knowledge and remembering the history and the connecting traumas of the different migrant groups? These are important questions whose relevance has grown in the past years, and if we allow ourselves to get an idea of the changes that will occur in Germany and in Europe in the wake of the refugees reaching it today, many from Middle Eastern countries, it is clear that the relevance will continue to grow. The protests against this event tonight gives us all a taste as to how long the way still is until this positive moment can be experienced on a wider scale where recognition creates recognition. It also shows how important the Jewish Arab Study Group on the Holocaust and the publication that grew out of it is. It is to be very much hoped that it can and will be continued in one way or the other. Toda raba. Toda raba. Thank you, danke. Now, the way we're going to proceed is we're going to hear a series of lectures, then we're going to hear a comment by the editors, and then it will be your turn. Ah, slicha, shachachti. נראה כמה אני מתרגש. אני אגיד את זה שוב בעברית לאלה שלא הבינו אנגלית, כי עברתי לשפת המקור בלי בעיות. אני מתנצל. אז אנחנו ככה נעשה שקודם נשמע את המרצים, אחר כך נשמע את האורחים, ואחר כך זה יהיה תורכם. אוקיי? אז תתאפקו, תעזרו בסבלנות לשעה הקרובה, שעה וחצי הקרובה, ואני מוכן לשבת פה עד חצות הלילה, לשמוע לכל מי שיש לו משהו להגיד בנושא. כן? כי אני חושב שזה נושא חשוב. אז אני אבקש קודם כל מדוקטור יוכי פישר, שהיא ראש התחום של לימודים מתקדמים במכון ון ליר, לומר את דברה איך נראית גלות. בבקשה יוכי. נולדנו, ציטוט, נולדנו לאחר המלחמה, ומשום כך הפכנו לעדים בעל כורחנו. גופנו הפך מסמך טיוטה היסטורי שנכתב בדיו שחור. הפכנו לעדים היסטוריים לא משום שראינו את הדברים, אלא משום ששמענו אותם. נולדנו לאחר המלחמה ההיא, ולכן כל עולה נופל על כתפינו. סוף ציטוט. את המשפטים הללו לא אני כתבתי, אך אני יכולתי לכתוב אותם בדיוק כך. גם אני נולדתי אחרי המלחמה, והפכתי לעדה היסטורית לסיפורי מלחמה, פליטות ואובדן. עולה מונח גם על כתפיי. זו לא אותה מלחמה שהסופר סלמן נטור מדבר עליה. אלו אינם אותם מאורעות. הזוועות ומהות העוולות והפשעים שונים. אך הכאב, הבזקי הזיכרון ברגעי הסכנה והשתיקה דומים. ביקור בחלומותיי ובחלומותיו של סלמן נטור היה מגלה אולי תמונות דומות של פחד, בתים ריקים, גלות מבית. גם האחריות דומה. האחריות לא להמשיך ולפחד, זה מזיכרונו, כאביו וחלומותיו של זה. האחריות לנסות לפתוח מרחב לשינוי שיחדש את המציאות ולא ימשיך ויתגלגל לעד באבל חזרתי לא מעובד, מפוחד וסגור שאיננו מאפשר נגישות אמיתית לעבר, שאיננו מאפשר חיים. איך עושים את זה?
קודם כל צריך לרצות. קודם כל מוכנים לשאת את מה שעלול לקרות כשהם מסרקים זיכרון היסטורי כנגד כיוון הפרווה. בוודאי כאשר מדובר בטראומות לאומיות והכרה בכאבו של מי שנחשב כאויבך. נוצרת מהומה, נוצר איום, שיבוש. אם לא רוצים לעשות זאת, לא יעזרו לנו כל ההסברים וההבהרות. אך גם אם רוצים ומוכנים להסתכן ולהתבונן יחד בזיכרונות מוכחשים ומודחקים, שם רק מתחילה העבודה הקשה. כי צריך להבין שאת הסיפור הכואב והסגור של כל צד לא יחליף מעטה סיפור משותף, בהיר ומנחם. אין נרטיבים גואלים או התפעמות מלנכולית בממלכת עיבוד הטראומה. אין גם מסעות מלאי הדר שבסופם קתרזיס. יש שאלות, אשמות, אחריות, נפרדות, קרעים. לא בטוח גם שלעבודה הקשה יהיו מיד תוצאות בשטח. כלום למעשה לא בטוח. וכאן בדיוק, בחיתות בצלקות, מונחת בעיה בתוך בעיה. הרי מה יותר מאיים על קיומם של מי שעברו ועוברים טראומות מאוד חוסר ודאות וחוסר ביטחון. אבל אומרים לנו בשיר בשיר ועמוס גולדברג, אין לנו ברירה. שני הלאומים שחיים כאן חייבים לטלטל את הזיכרון הטראומטי והסגור שלהם כדי להמשיך ולחיות יחד. לכן באומץ, ביושר נדיר ומתוך אחריות והזדהות קודם כל עם כאבם הלאומי הפרטי ואחר כך עם המרחב המשותף שלהם, יצאו עמוס ובשיר למסע שהוא הספר החשוב הזה. נאמר מיד, אין בו פתרונות או חלוקה הרמטית לטובים ורעים. יש בו קולות שונים מאוד זה מזה בהנחות הבסיס ואף קולות שסותרים זה את זה. יותר מכך, יש בו ביקורת חריפה כלפי עצם המהלך שהאורחים מציעים, כלפי עצם הניסיון ליצירת מרחב אזרחי הכולל שיח משותף סביב נושאים אלו. כך למשל מערער ישמעיל נשף על עצם הניסיון גם במסגרת ספר זה לכתוב ולחשוב על הזיכרון והאירוע הפלסטיני מנקודת מבט של בעל הכוח הכובש הציוני. למולו אלחנן יקירה כופר לחלוטין בשימוש במושג הנכבה לציון תקופת הזמן בערה מלחמת העצמאות ותוצאותיה ומתנגד לכל אפשרות של רצף היסטורי ומושגי הממקם את זיכרון השואה בזיקה כלשהי למה שמכונה זיכרון הנכבה. אך נאמנים לאתגר האמפתיה והפרימה, הטלטלה והשיבוש ההכרחיים לאיבוד הטראומות, בחרו בשיר ועמוס להציג את כל קשת הקולות. לא להעמעם את הכאב בנרטיב מלטף או להסתיר הדי אלימות. הם מציעים לנו בספר פתיחה אמיצה לדיון ומצע לדיבור, לשתיקה, לשותפות. הקבוצה המשותפת של מורים יהודים וערבים איתה התחיל הפרויקט, ניסתה להבנות דיאלוג יהודי פלסטיני סביב שאלת ההתמודדות עם השואה, מתוך תקווה ליצור מכך שיח אזרחי משותף ליהודים וערבים בישראל. מאחורי רעיון הקבוצה עמדה בתחילה תפיסה היררכית ביחס לזיכרון השואה ולעיסוק בנכבה. השואה כעבר מכונן במונחיו של אלון קונפינו, אירוע פרדיגמטי של רצח עם והפשע הניתב ביותר שבוצע אי פעם, צריכה להילמד על ידי כל בן תרבות ובכללם הערבים והפלסטינים. המיקוד בשיח כזה הוא בעיקר ללקחים האתיים האוניברסליים של השואה. מתוך עמדה היררכית כזו חשבו הוגי הקבוצה, ניתן לקבל אזכור או עיסוק בנכבה כל עוד הוא נעשה בהתאמה עם ההבנה ששני האירועים אינם שייכים לאותה מסגרת קונספטואלית. מהר מאוד הבינו הוגי הקבוצה ומשתתפיה שעמדה כזו יוצרת אי שוויון והיררכיה של כאב וקורבניות שאינה יכולה לעבוד בסיס לשיח פורה. לכן כדי לאפשר את המפגש ניסו ליצור ספירה אזרחית ציבורית שבתוכה יכול כל אחד להתייחס לשואה ולנכבה מתוך עולמו ורגישויותיו. האם זה אפשרי? מאיה כהנוב שליוותה ונדחה את מפגשי הקבוצה טוענת שלא רק שלא הייתה הקשבה, הייתה תחושת דחייה, חרדה וחוסר יכולת לברוח מהמודל התחרותי של הזיכרון והקורבן. גם אם התודעה לגבי הסבל והזיכרון של הצד השני התרחבה, הרי שהרגש הצטמצם ונסגר. הבעיה הייתה התכחשות לאופי המערער של העיסוק בטראומה עבור הקהילה שחוותה אותו. קהילה שמרגישה איום קיומי וחוסר ביטחון וחובה מעצם הדחייה של הנרטיב שהגליד את חזרתה של הטראומה שוב ושוב. אם כך, למרות כישלונה המסוים של הקבוצה, הרי שבעריכת מאמרי הספר הלכו בשיר ועמוס צעד נוסף מעבר לתפיסת היסוד שהנחתה את הקבוצה וביקשו
לבטל לגמרי את ההיררכיה. שלמלא כן, כותרת הספר שלפנינו הייתה מן הסתם משהו כמו שואה נקודתיים בבתים יהודים ופלסטינים. בשיר ועמוס ביקשו לצעוד אף מעבר לשיח האמפתיה או לאנלוגיית הזיכרון הטראומטי והשפעותיו שבו פתחתי את דבריי. הם מבקשים להציע שיח משותף בו שני האירועים נמצאים באותו מעמד אונתולוגי ועל אותו רצף מושגי והיסטורי. בקצה הוא נמצאת השואה ועל צירו רצח עם, תיאורים אתניים ואלימות פוליטית המונית. מה שמשותף לשואה או לאירועים האחרים על אותו הרצף איננו חומרת המעשים אלא היבטים מבניים משותפים, בעיקר בכל הקשור לסכנה הגלומה במדינת הלאום, כשהיא מנסה להיות מסגרת אתנית ומנסה בנסיבות שונות לתאר את המיעוט האתני מגבולותיה, החל משלילת אזרחות, דרך גירוש וכלה ברצח עם. כלומר, בשיר ועמוס מציעים אנלוגיה לא רק ברמת הזיכרון הטראומטי, אלא גם בהמשגת אירועים פוליטיים. נקודת המבט האישית היא הנקודה שממנה אנו מתחילים, יהודים ופלסטינים כאחד, להכיר ולהבין את יחסנו לזיכרון השואה והנכבה. הכאב והקרעים שבארכיון המשפחתי, כמכונן זהות ראשונית, קיים באופן ברור בדבריהם של כותבים רבים בקובץ, כמו אצל אנטואן שלחת, סלמן נטור וגבריאל מוצקין. הוא קיים גם כמובן באופן מובלע יותר במאמרים אחרים. בהמשך דבריי, אני אבקש לבחון מתוך הפרספקטיבה היהודית הישראלית, ולבסוף גם זו של הארכיון האישי שלי, את שאלת גלגולי הקרבה והמרחק, ההכרה והפחד, הזיכרון וההשכחה וחשיבה על השואה והנכבה ביחד. עשה זאת דרך דיון פנומנולוגי באופן שבו נחווה דה פקטו הקשר המורכב בין זיכרון השואה והנכבה, בעזרת התבוננות במספר דוגמאות, אולי לאו דווקא מייצגות. במהלך 1948 ובשנים הראשונות שלאחריה, כשהאירועים היו עדיין טריים, כשפליטים יהודיים מילאו את הארץ והיעדר תושביה הפלסטינים היה נוכח באוויר ובגיאוגרפיה, היה הקישור בין שני הכאבים והחורים בהם אנחנו עוסקים הרבה יותר גלוי, ובמידה מסוימת ניתן לומר אולי אפילו פשוט ומובן מאליו. אחר כך הדברים נתחסו לתאומות ההשכחה והשכחה, מנסים לפרוץ מדי פעם כדרכן של הדחקות, פורצים בצורות שונות ומשונות. המונח גטו למשל. את המונח גטו לא המציאו הנאצים כידוע, הוא היה בשימוש החל מראשית העת החדשה כדי לסמן מקומות מגורים, שכונות ורבעים של יהודים. לפני השואה היה זה מונח ששייך למילון האנטישמי והיהודי כאחד, ולגטו היו משמעויות רוחניות ולא רק פיזיות כמסמל הסתגרות יהודית. המשטר הנאצי עשה שימוש ציני ותעמולתי במושג המסורתי של הגטו לציון ריכוז פיזי של היהודים לצורך השמדתם. רבים מהיהודים שרוכזו בגטאות מתו בעינויים ונרצחו עוד לפני שליחתם למחנות השמדה. גטו על משמעויותיו בהקשר לשואה ממשיך ללוות כצל את שפתנו. הוא בוודאי היה נוכח בשפת תושביה של יפו בשלהי 48 ו-49. בתקופה זו רוכזו לזמן קצר מאחורי גדרות תיל בשכונת עג'מי כ-3,600 תושבי יפו, פלסטינאים שנותרו בעיר מתוך ה-70,000 שחיו בה קודם. לאזור בו רוכזו הפלסטינאים שנותרו החלו לקרוא רבים, כך פשוט, גטו. מקום ריכוזם של האחרים. האם ניתן להשוות? האם הם עמדו להישלח להשמדה? לא. האם הם עונו שם על בסיס יומיומי? לא. אך שרידי השואה, פליטי גטאות ומחנות, הסתובבו עלומים באותם ימים ביפו, כמו גם ילידי הארץ, כמו גם היהודים מצפון אפריקה ומהבלקן, והפליטים הפלסטינאים קראו למקום הזה בעברית, ביידיש, בבולגרית ובהונגרית, וגם בערבית גטו. השפה כופה עלינו לפעמים אנלוגיות. האם הן מדומות? האם צריך להשתחרר מהשפה המשקרת, או שמא באה תמונה הבנה ראשונית קמאית שנסתתרה עם השנים? זיכרון ההשפלה, כתב פרימו לוי, אני מצטטת, ממיר ומתפשט כמגפה. העלבון הוא מקור נצחי של רוע, הוא מנציח עצמו בקרב הניצולים וטובה קוריו באלף דרכים נגד רצון הכל. המילים והמטאפורות גם הן ממירות ונקלטות, בין אם רוצים ובין אם לא, בלשון, בציטוט, במראה. גם נתן אלתרמן לא פחד מהבזקים של זיכרון מבלבל כשפרסם בעיתון דבר בנובמבר 49 את שירו על זאת, על אירוע שאירע בחודשי מלחמת העצמאות בשנת 48. אני מצטטת רק מספר בתים. חצה עלי ג'יפ את העיר הכבושה, נער עז וחמוש, נער כפיר, וברחוב המדובר איש זקן ואישה
נלחצו מפניו אל הקיר. והנער חייך בשיניים חלב, אנסה המקלע וניסה. רק הליט הזקן את פניו בידיו ודמו את הכותל כיסה. זה צילום מקרבות החירות, יקירים. יש עזים עוד יותר, אין זה סוד. מלחמתנו טובעת ביטוי ושירים? טוב, יושר לה אם כן גם על זאת. ויושר לה אם כן על מקרים עדינים, אשר שמם במקרה רציחה. ויושר על שיחות של שומעים מבינים, על בנות צחוק של ויתור וסליחה. ברצוני להתעכב רגע על המעשה הציבורי של אלתרמן, על הנחחת הכאב בראי. בראי שבו הוא מתבונן, ניבט צילום איקוני אחר של פרעות נגד היהודים. הצילום הזה מונצח בהגדה על אמו חסרת הישע של רשי שקרסה בין שיניה, והיא מותקפת בסמטה צרה בגרמניה על ידי סוס ורוכבו. שאול צ'רניחובסקי הנציח את הצילום בבלדה על קיר הפלא אשר בוומייזה. גם שם נלחצים אל הקיר חסרי הישע. גם שם יש מעין נער כפיר, פרש גרמני. אולם בעוד שבבלדה של צ'רניחובסקי קורא נס, והקיר נפתח ומציל את האישה, בשירו של אלתרמן אין ניסים. הנער, כפיר, מתיז את דמם של חסרי הישע. הקבלה בין פרעות ביהודים ובין אכזריות ורדיפות חסרי הישע על ידי יהודים במהלך המלחמה שהתחוללה אז בארץ, איננה מקרית אצל אלתרמן, כפי שמונחי הגטו לא היו מקריים ביפו. ב-49 הזיקה בין המאורעות הייתה טריה ואישית. היא הייתה חלק מהנוף, מהאווירה, מהרפרטואר והרגישות התרבותית שלא נעצרה אז עדיין תמיד בגבולות הלאום האתני. היא הייתה חלק מהפחד וחלק מהזהות. אז גם אם נכתב שירו של אלתרמן מנקודת מבט ציונית שמוכנה להכיר בעוול ובטעויות בכדי לפאר, לבצר ולהצדיק את המפעל הציוני כולו, כפי שטוען חנן חבר ואחרים. וגם אם בן גוריון בעורמתו וחוכמתו הפוליטית אימץ והכשיר את שירו של אלתרמן כמס שפתיים מסורס למצפון. וגם אם כבר אז נשמעו קולות גינוי והאשמה כנגד דמורליזציה ושנאה עצמית, הרי שעדיין בעיניי מרתק את היכולת של אלתרמן להנחיח את ההקבלה, את האלימות המעדדת כלפי יהודים כשהיא מבצבצת מתוך מעשיהם כלפי אחרים ולא לחשוש מפניה. ולא רק משוררים ראו, גם גולדה מאיר ראתה כשהיא ביקרה בחיפה הנטושה במאי 1948. היא כתבה ציטוט, זה דבר מחריד לראות את העיר המתה. מצאתי ליד הנמל ילדים, נשים וזקנים מחכים לדרך יציאה. נכנסתי לבתים. היו בתים שהקפה והפיתות נשארו על השולחן, ולא יכולתי מבלי לראות בעיניי שוודאי זו הייתה התמונה בהרבה עיירות יהודיות. סוף ציטוט. גולדה לא כתבה זאת ביומנה האישי, היא כתבה זאת בדיווח להנהלת הסוכנות הציונית. מתוך ניסיונה הנפשי כיהודיה, זיהתה את כאב הפליטות למול בית עזוב שיושביו, נשים, זקנים וטף נאלצו לעזוב בחטף. היא לא פחדה שיאשימו אותה בהכחשת שואה. ההפך, זו בזו הביטו שתי הטראומות, כפי שאומר אבות ישורון, בסתירה פנימית אך בנוכחות ברורה. ההבחנה הזו בכאב ובעידודו בנפשה לא הפריע לגולדה מאיר מאוחר יותר לא לתמוך בהחזרת הפליטים או לקחת חלק בשלטון שהרס כפרים והפך אותם לאתרי טבע ותיירות. אך המבט הקושר בין הכאבים היה גם היה, לגיטימי ובהיר ובלב השיח הציוני. בהצבעה על הזיקה שהייתה קיימת למעשה בין הטראומות, אינני מנסה כמובן למרק מצפון לאומי כלשהו, או לתהות אחר גלגולי הדחקת הנכבה בתודעה הישראלית. ברצוני רק להצביע על קיומה ונוכחותה הציבורית, התרבותית והמטלטלת של הזיקה הזאת בין שתי הטראומות כבר אז. בו בזמן שחלקים גדולים מיושבי הארץ הבינו כי איבדו לעד את משפחותיהם ואת עברם, הם גם ראו למול עיניהם מחזות מוכרים של אובדן ופליטות. בו בזמן שפליטים מאירופה גויסו למלחמה שלא לגמרי הבינו את מרכיביה או את שפתה, הם הבינו גם הבינו איך נראית אלימות. גם אם חשבו שאין ברירה וחייבים, משום שכך נראית מלחמה, וגם אם פעלו מתוך שיכרון כוח או לחלופין מתוך תגובה לדרגי האלימות כלפיהם, אז שברגעים הראשונים הללו נדמה שכמעט שלא יכלו לראות את המראות. זה לא היה סוד. אחר כך באו ההשתקות והכחשות והפחד מהסתירה הפנימית. את ההפרעה החזקה והצורמת ביותר לסיפור ייצר דווקא זה שבא מכאן, לא משם, הצבר יפה הבלורית והתואר סמה חיזר, בנובלה חירבת חיזה, שנכתבה באותם ימי מאי 48, בימים בהם ביקרה גולדה בחיפה. הנובלה מתארת כזכור יחידת לוחמים בשלהי מלחמת העצמאות המקבלת פקודת מבצע לגבי
הכפר. תושבי הכפר כולו הם אזרחים, והפקודה כוללת חובה לאסור את הצעירים והחשודים, לאסוף את כל התושבים, לגרשם ולפוצץ ולשרוף את בתיהם. עד שתתבצע הפקודה, החיילים המשועממים מזלזלים בתושבים, פוגעים בהם וברכושם בביטויי אלימות, זלזול ודה-הומניזציה. גיבור הסיפור, אחד מהחיילים מזדעק, מנסה להתנגד, להעלות שאלות מוסריות ביחס לפקודת הגירוש ולהתנהגות חבריו, אך זוכה לתשובות שנכיר כולנו טוב גם 60 שנה מאוחר יותר, כמו מה היה קורה אילו ערבים היו תופסים כפר יהודי, או הם התחילו, וזו אשמתם שהם אינם יודעים להילחם, שיאכלו את מה שבישלו לעצמם וכן הלאה. למול תמונת הגירוש הפיזי של התושבים, טלטלת המספר גוברת, והוא עובר מרמיזות לגבי ההקבלה בין היחס אל תושבי הכפר לבין הגורל היהודי, לאמירות ברורות וחדות. המסעיות שאליהם מועלים הערבים הם, ציטוט, ארבעה קרונות מסע גדולים. היה הולך ונבלע קרון רחוק. אינני יודע אם יגדו להם בטרם יצאו לאן, מה צפוי להם. חזותם והליכותיהם לא העידו אלא על צון, מבוהל וצייטן, חרישי ונאנח, שאינו יודע לשאול. כבהמות חשבתי, כבהמות. סוף ציטוט. תוך כדי התבוננות בגירוש הנשים והילדים והזקנים מהכפר, מבליחה במספר ההכרה שהתמונה הזו כל כך מוכרת לו. התמונה הזו היא התשתית החרוטה בתודעתו, היהודית, תמונת הגלות. אני מצטטת, גלות, הנה, זה גלות, כך נראית גלות. אנחנו עשינו להם גלות. מעולם לא הייתי בגולה, אבל דיברו אליי, וסיפרו, ולימדו, וחזרו, ושיננו באוזניי בכל פינה, בספר ובעיתון ובכל מקום, גלות. זה היה בי כנראה עוד עם חלב עמי. מה בעצם עוללנו כאן היום? אנחנו, היהודים, הגלנו גלות. ומין הד פסיעות גולים אחרים, עמום, רחוק, כמעט אגדי, אבל זעוף, ענתותי, מתגלגל כרעמים רחוקים ומאיימים. סוף ציטוט. ברגע היווצרו, זועק יזהר את הפצע שבלב הציונות מאז, את זעקתם המודחקת של היהודים למודי ומוכי הגלות, כשהם יוצרים לאסונם עבור המובסים גלות חדשה, והופכים בעצמם להיות שבויים בה. זו איננה מטאפורה לגלות, כך נראית הגליה ממש, כך מתחילה גלות. והפצע הזה מזהיר אותנו יזהר באזהרה כמו נבואית, לא ייתן לנו מנוחה, ציטוט, הכפרים הריקים הללו יום יגיע והם מתחילים לצעוק. יזהר אינו יוצא כנגד עצם ממלחמה, ואיננו חושב שליהודים אין מקום בארץ, אך בעיניו גם הפליטים היהודיים שמגיעים עלומי כאב ואובדן מאירופה, אלו שעוד רגע יישבו את בתי הפליטים הערביים, לא ישמשו לעד כחומה לפני האשמה והכחשה של האובדן והפליטות האחרת, שאנו עומדים בה הפעם מן העבר השני. כשנה עברה בין כתיבתה של הנובלה בעת הקרבות לבין פרסומה. בתקופה הזו התחדדה עוד אצל יזהר התחושה שבעתיד החושך שבאותם ימי מלחמה יודחק וישכח לטובת האור והגאולה. וכך הוא כתב בהקדמה שהוסיף לנובלה שפורסמה רק לאחר שנים רבות על ידי אורי שינקואן. אני מצטטת מהקדמה של יזהר. כשחוזר אדם ממלחמות השנה האחרונה ובידו הצד השווה שבאלה שני הסיפורים, הרי זה כאילו כבר חרץ דעתו על אותה מלחמה ועל מה שאירע בה. מיד בא חברו וטוען נגדו ובצדק שאין זו אלא ראיית אבות. ועוול הוא לבוא ולטפל לזוטות, לחטא דווקא בירקתיים, לנבור דווקא בהשפטות, לראות את הצל כאילו באמת היה חזות הכל וקטנות הנפש היא זאתי. אני כשלעצמי אינני יודע, לא אוכל לספר אחרת, לא להחריש אחרת וגם לא להתחיל אחרת ממה שעשיתי. וזה לא מפני שלא ראיתי גם דברים גדולים בימים ההם, ראיתי גם ראיתי לא מעטים שאורם קרן, אלא משום שכפי שנראה היום, עוד נחזור כולנו ונחזור ונטפל אל אותם דברים, ונגלה בכו או בכו צדים מרובים וחדשים, אורים יותר וקודרים יותר. בבוא היום ובבוא איתנו, כשתפוג לה קצת ההרגשה שעדיין אנו עמומים יותר, עמומים מכל מה שהיה. לא נותר לה להתפקח מעט מעט ולטעות סביבנו ולחזור לראות ויותר ויותר כל מה שאירע. והדברים נאספים, מהם עוד הזויים ומהם כבר צלולים. ואתה פותח לספר בסדר הדברים לפי סדר צריבתם, לפני ולפנים. סוף ציטוט. לפני ולפנים, כמו הכהן הגדול בערב יום הכיפורים, שהיה נכנס לקודש הקודשים ולא ידע אם יצא משם חי או מת, כך מהמר יזהר, תרדוף אותנו הגלות לפני ולפנים בלב הווייתנו. ואכן הפיכחון שיזהר מקווה עליו ב-49 לא הגיע במהרה. ההפך, בשנים הבאות העבר הקרוב של השואה והנכבה שקשורות באופן בלתי נמנע וברור,
הפך לזיכרון בו הגירוש והעוול הושתק וירד לאזור דמדומים, לשכבות תת המודע והדחקה, לצד הדחקות אחרות כמו הדחקת הזהות היהודית הערבית והמזרחית. את מלאכת ההדחקה הרגישה המדינה שיש צורך ללוות בשינוי הנוף הפיזי, ולימים גם בעצמה חסרת פרופורציה של יחסי הערבים והנאצים עד להפיכתם לשותפים מלאים ליצירת הקטסטרופה היהודית בשואה. לא רק בעת הקרבות היה לאירועים הטריים של השואה ולצריבותיה תפקיד ממשי בתרחשויות הנכבה ובאופן בו הם נתפסו, אלא גם בהמשך בהשתקת והכחשת הנכבה ובמקביל בשיח הכחשת השואה שהתפתח במדינות ערב. השואה והנכבה שהביטו זו בעיני זו כמילותיו של אבות ישורון ושאי אפשר להבינן זו בלי זו, הפכו עם הזמן למתחרות על הזיכרון, למתחרות על תפקיד הקורבן, כמוציאות זו את זו לחרדתה הגדולה הזו של זו. הדחקת והכחשת הנכבה היא במידה רבה חרדה מהגלות שהגלנו ומהפליטות. היא השכחת השותפות היהודית מוסלמית, והיא ההזדהות עם נרטיב הקדמה האירופאי על מושגיו היהודו-נוצריים והאסלאמופוביים. היא גם תמונת הראי של הפיכת השואה לסיפור מונוליטי של גאולה ותקומה, כפי שמראה אמנון רז קרקוצקין במאמרו. החרדות, השתקות והדחקות כידוע אינן נצחיות. הן עולות מבין החרכים ומתפרצות בצורות שונות. כפי שכתב חיים גורי, אני מלא כפרים עזובים. מפעם לפעם המשיכו להישמע קולות אחרים, יוצרים המשכיות לקולו של יזהר, לכאבה של גולדה, לגטו של יפו. מעין מסורת תרבותית, ספרותית ואמנותית, פחות ציבורית. מאז שנות התשעים קולות אלו לצד מחקרים היסטוריים הולכים ומתגברים גם בציבוריות הישראלית. עבודתה הציבורית של עמותת זוכרות היא דוגמה מובהקת לכך. במובן זה ספר המאמרים שלפנינו ממשיך מסורת, אך בו בזמן גם פורץ בנתיבים חדשים ואמיצים. הוא מבקש לעלות באופן מודע, אחראי ואמפתי, גם אם מטלטל, באופן לא אלים, אך גם לא עיוור לסכנות, את המודחק שבשני הנרטיבים הלאומיים. הוא מבקש לומר שהדיון המשותף, גם אם הוא מנחיח את כאבו של הצד השני, אינו יכול שלא להתקיים יותר. דרך דמותו של הפליט, שהאמפתיה כלפיו מטלטלת את היסוד הטראומטי שבבסיס מדינת הלאום המודרנית, כמו שאנחנו רואים לפנינו בימים האחרונים, מציעים לנו בשיר ועמוס במבוא הפרוגרמטי שלהם, לחשוב על תרגום הטלטלה האמפתית גם למושגים פוליטיים, ולהגמשה של הדיכוטומיות הלאומיות על מנת שיפסיקו לייצר בנו פרנויות קבועות ואלימות. מה מחייב את הפרימה והפתיחה הזו של הזהות הלאומית היהודית כלפי הפליטות הפלסטינית? מה מחייב את האחרות לסבל המתמשך של הנכבה? ומה במקביל אומרת ההכרה בכאב היהודי ובלגיטימיות של הזהות היהודית הישראלית שנוצרה בארץ עבור הזהות הפלסטינית? מה זה אומר בפועל? אין לי תשובות חדות לכך, ובוודאי שלא כל כותבי המאמרים יסכימו על כך. אך אפשר לומר בבטחה שאת הטלטלה הזו אסור, אי אפשר להפסיק. מוכרחים להמשיך לטלטל. הדוגמאות שהזכרתי לקוחות בעיקר מתוך השיח הציבורי, אלתרמן, גולדה, יזהר. אך מה יכלו לחוש ולראות הפליטים היהודיים, ניצולי השואה, למול מרות וחורבן וגלות? יש אומרים שעבורם דווקא ההדחקה הייתה מיידית, מבועטת. אסיים ברשותכם שוב ביפו, הפעם מזווית אחרת, מארכיון ההדחקות האישי שלי. כך היה מספר לי אבי בילדותי כשהייתי מנסה להבין איך. אמא שלי כבר הייתה בדרכה לארץ, היה אומר. היא הייתה על האונייה באותם ימים. היינו חייבים לסדר לה מקום לגור, שיהיה לה לאן לבוא. אני הגעתי לכאן שנה לפניה, היה מספר. אחי כבר היה קצין, היה אומר. כשהיה מספר את הדברים הללו, אני הייתי מדמיינת את המחנה הצבאי הגדול באמצע יפו. בכל פעם שמגיעות קבוצות גדולות של עולים, מפנים חלקים מן המחנה. כל מי שתופס דירות, תופס. כשהגיעו הבולגרים, לפני כחודש, בולגרים תפסו שם דירות. כשהגיעו הרומנים, רומנים. עכשיו אמא שלהם צריכה להגיע, תורם לתפוס. כבר אמרתי לך שאחי היה אז קצין, היה ממשיך אבי ומספר. היה לו ג'יפ משלו והוא נכנס איתו לתוך המחנה ותפס את אחד הבתים ליד הים. הקומות הראשונות והשנייה כבר נתפסו, אבל הקומה השלישית נותרה ריקה, הייתה במרפסת ענקית. מישהו היה צריך לשמור על האונייה, על הדירה, עד שהאונייה של אמא שלי תגיע. אחי צייד אותי ברובה, היה מספר. ונשארתי בדירה 24 שעות ביממה לשמור שלא תתפס על ידי אחרים. מדי פעם החליפו אותי לכמה שעות. למה היית צריך רובה, אבא? הייתי שואלת. לראות בבולגרים?
את יודעת איפה זה היה איתה עם מי מתערבת בסיפור? בג'בליה, שם, בדרום של יפו. גבעת עלייה קוראים לזה היום. ואני הייתי מעניינת ומסמנת לעצמי מבפנים, אולי לברר פעם. ובינתיים מדמיינת גבעת ג'בל ועליו בית ערבי גדול. אבא שלי עומד בפתחו עם רובה שהוא לא יודע להשתמש בו. ומסביב ערב רב של ערבים ויהודים פליטים מסוגים שונים. בבית יש עריכי חרסינה כחולים ויפים והוא ריק מרהיטים. רק ראי גדול עם מסגרת עץ נשען על אחד הקירות מראה לאבי מדי פעם את דמותו של איש צעיר בבית ריק. קולות בשפות לא מוכרות מהדדים מהקומות שנתפסו על ידי אחרים והוא מחכה לאמו, סומך על אחיו ומתגעגע לבית משלהם. ולא הפריע לכם הייתי שואלת, איך יכולתם, אתם שבעצמכם? הייתי מקשה. אך, מה זאת אומרת? זאת הייתה מלחמה, הוא היה עונה. אבל גם אתכם גירשו מהבית שלכם, הייתי ממשיכה. מה את משווה? כעס. מה את משווה? כשאימא שלו, סבתי, הגיעה, תפסו עוד חצי דירה קטנה שהתפנתה בקומה הראשונה. לשם הכניסו את הדודה עם בנה. בעלה ובן נוסף נשארו שם, במשרפות של אירופה, יחד עם סבי וכל שאר המשפחה. בשבתות, כל פליטי הכפר פטרו וסלו שעל גדת הטיסה שבסרביה, הפכו את הבית ביפו לביתם. כך היה מספר לי אבי בילדותי. שלא כמו עזר, אבי, שרית שואה, פליט, שרק חיפש שוב בית, לא היה מסוגל מרוב פחד לראות את הקשר בין הטראומה שלו לבין בעליו החסרים של הבית הריק ביפו. בין גלותו לגלותם. הגיע הזמן שאנחנו נראה גם אם זה מטלטל.